פאנדר לייב ניוז, אנחנו נמצאים ממנהל ההשקעות הראשי של אלמן אלדובי, אחרי מסיבת העיתונאים השנתית לקראת שנת 2016. שלום אילן. שלום וברכה. אילן, אנחנו אחרי מסיבת עיתונאים שבה באת ואמרת ששנת 2016 תהיה שונה לחלוטין משנת 2015 וודאי משנת 2014. תוכל להרחיב על כך? כן, בהחלט. אני חושב שכולם מצפים שאנחנו נמשיך לראות ריביות נמוכות בעולם ורווחים מאוד יפים, גם באג"חים, גם מניות. אני חושב שאחרי 5-6 שנים של עליות מאוד חדות, זה הזמן להיות קצת יותר זהירים, קצת להקטין את הסיכון, גם אולי טיפה במניות, אבל בעיקר באג"חים. אני חושב שהאג"חים הארוכים עשו מהלך מאוד גדול. לקראת העלאת ריבית צריך להתכונן לזה שיש אפשרות גם להפסדים באג"חים, וזה הזמן להיות הרבה יותר זהיר לקראת 2016. במילה אחת אתה אומר שיש בועה באג"חים הארוכים? אני חושב שרמות המחירים באג"חים הארוכים הם בהחלט גבוהות מדי ולא משקפות היום את רמת הסיכון של התחלת העלאות ריבית, קודם כל בארצות הברית, אבל אנחנו מניחים שבעתיד, לקראת סוף שנה הבא, אולי גם בישראל, ובהחלט הרמות מחירים שם הם הרבה מתחת לרמות שיווי משקל וריביות ארוכות טווח שצריכות להיות שם. אוקיי, המשקיע הממוצע בונה עכשיו את התיק לקראת שנת 2016, דיברתם על המלצות לגבי אירופה, לגבי ארצות הברית, איך הוא צריך מבחינה גיאוגרפית לחלק את הנכסים שלו. אז קודם כל מבחינת מניות, אני חושב שעדיין צריך להשקיע במניות, זה לא מחירי בועה כרגע, צריך להיות ערכים לכך שהשוק יהיה הרבה יותר תנותי, יותר, צריך להיות עם מצבים יותר חזקים בשנה הקרובה שיהיו, אנחנו רואים גם חודשים של עליות חדות, גם ירידות חדות, ועדיין צריך להשקיע במניות. אני חושב שבאירופה בסך הכל הוא שוק שיכול להיות מעניין, גם המשך הרחבות הכמותיות, גם יפן, ארצות הברית בסדר, אבל צריך להיות יחסית סלקטיבי שם, בגלל הדולר שהתחזק והפגע בעיקר בחברות ייצוא. גם בארץ צריך להשקיע במניות, אבל להיות מאוד סלקטיבי, להסתכל בעיקר על חברות של בנקים, אני חושב שרשתות שיווק בסדר, חוץ ממגה שתצא מהסיפור כנראה, אבל תחזק את המתחרים. אני חושב שגם חברות הנדלן היזמיות בסך הכל יראו רווחים על סמך בנייה של שנים קודמות. אז צריך להיות סלקטיבי וצריך לראות בייחוד באיזה סקטור אתה נמצא, אבל בסך הכל שוק המניות בניגוד לשוק האג"ח, אני חושב שהוא בסדר. אני לא אפתור אותך כך, בכזו קלות. בנוגע לישראל, תן לי ספציפית מניות שנראות לאלמן אלדובי אטרקטיביות, ולגבי אירופה, האם אתה נותן המלצה, מה, לא מפחיד אותך אלמנטים ביטחוניים כרגע ביבשת? אז לגבי ישראל, אם אנחנו מדברים על מניות ספציפיות, אנחנו לדוגמה בנושא רשתות השיווק אוהבים מצד אחד את סופר אשל שהיא הגדולה ותהנה שוב מההיחלשות של מגה, מצד השני את ויקטורי, אנחנו כן אוהבים את מניות הבנקים, בייחוד הבנקים הגדולים, גם בנק הפועלים, גם מזרחי, לדעתנו מעניינים ברמות מחירים האלה. אם מסתכלים בתחום הנדלן, אז חברות כמו אזורים, ששוב תראה רווחים מאוד יפים, אסמך בעיקר מחירות מהשנים הקודמות, ומצד שני שיקון הבינוי שתהנה מכל הנושא של תשתיות שמתרחב, וצפויה להמשיך להתרחב. לגבי אירופה, הערכת עבודה שלנו היא שבסך הכל לא נראה גל מאוד גדול של פיגועים, דברים שישפיעו על הכלכלה. כמובן, אם מישהו חושב שאנחנו לפני תחילתו של גל טרור מאוד משמעותי באירופה, בערים הראשיות, ודבר שיפגע בכלכלה, אז זה בהחלט לא המקום להשקיע, אבל אנחנו לא חושבים שזה המצב שיהיה, מקווים גם לפחות. אז אילן ארצי, מנהל ההשקעות באלמן אלדובי, אומר לכם להיות סלקטיביים ולשקול את צעדכם נכונה. תודה רבה.